אז הנה אנחנו בבייסמנט. אז אנחנו יכולים לראות דבר ראשון את הג'ויסטים של בין הקומת בייסמנט לקומה העליונה, ואת מה שרואים זה את התחתית של הדרגנבורד, שזה דיברנו על זה, והפלט ברזל שהם נוט קובסטבל, נועדו למנוע, יש כאן רעש, נועדו למנוע ששריפה תעלה לקומה העליונה. מה שאנחנו רואים פה, את ההכנה, הם מתחילים לעשות את הפריימינג, אז זה יבוא השיט רק, שזה בעצם יהיה הצד החיצוני של הקיר. הנה, אפשר לראות פה איך זה נראה. אז מה שאתם רואים, יהיה שיט רק מסביב, ואז זה ייצור מין איזשהו חדרון כזה. יש לנו את השפט של המעלית, ואם אנחנו נעלה למעלה, אז כבר עשינו ב... נוכל לראות מה שכבר נעשה בקומה העליונה, שזה כמו שאתם זוכרים, עשינו את ה... אוי, נעבור פה, מתחת, אופה. אז מה שעשינו זה את הקרקע, את הרצפה, סליחה, קרקע, את הרצפה, שזה היה, שמנו בפעם שעברה, ראינו בווידאו, שמנו דרגון בורד, אז הנה הדרגון בורד, למעשה שמו על זה עכשיו פלייווד שזה לא יארס, אבל הנה אפשר לראות פה את הדרגון בורד מתחת, שזה מה שראינו מלמטה. מה שהחבר'ה התחילו לעבוד זה על הקומה הבאה בתור, ואנחנו יכולים לראות שאיך הם מחברים עכשיו לבים את מה שמחזיק את הג'ויסטים, הנה הדברים האלה, והם יחזיקו את הג'ויסטים שיעברו בין הבימים, ויתחילו לעשות את הקומה העליונה, ועליה לשימו גם דרגון בורד וכיוצא וכיוצא בזה, ונוכל לעלות, והנה השפט של המעלית בקומת קרקע. אז זהו, ויצא לי פה רקע אומנותי. אז זהו, זו ההתקדמות שלנו בבניין, ככה הוא נראה. חג שמח לכולם.